מעניין, הכל לפרטי פרטים. אתה, לפי חוקי, החוקים של העולם, כן, אתה מתגבר על האתגר, על מה שאתה יודע, שאתה אמור לעבור אותו בשביל להגיע למטרה שלך. אתה צריך לדמיין בצורה מסודרת לפרטי פרטים איך אתה הולך להשיג את המטרה, בלי לפסס שום פרט. אם תצליח, תשיג אותה, אם תרצה אותה. אוקיי. ב-100% זה עובד. השאלה שלי היא, איך אתה מגיע למצב שאתה רק מנהל... אתה מנהל את העסק בלי להיות פעיל מבחינת תנועה. אני הבנתי מה שלנו. להגיע לרמה של ניהול, דרך החשיבה, להפעיל את האנשים שיעשו ויביאו לך את ה-20 שקל בחודש. קודם כל אחד ב-10, אמרת ל-20. ה-10 כבר סבי, עכשיו אנחנו ב-20. למה 20? תגידי מתי. מתי? אמא כבר שואלת, תשאלי 2 מיליון, 200 מיליון, 20 מיליון, מספיק, גם 10 חשב שזה מספיק, נכון? מה התברר? אבל את שואלת שאלה, אל תתכמצני כשאת חולמת. לא כשאת חולמת, את מתכמצנת. אז בבקשה, כשאת חולמת, תחלמי שאת הולכת למסעדות שאת לא צריכה לשלם. מסעדות הכי טובות בלי לשלם. זה תחיל לחלום חלומות כאלה. במקום לחלום הולכת למסעדות פושטיות או מסעדות יקרות, תחלמי שמזמינים אותך, ואת לא משלם. כן, בסדר. אבל אז היא יכולה להיות במקום של חיסרון בלבד. למה? מקום שהכל בחינם. לא, היא חולמת את כל זה, ואז נוצר בה השתוקקות. אז אם אתה... כשהיא חולמת לפחות שתהנה. לא, יכול להיות שתהנה, אז תפסיקי לחלום בכלל. אוקיי, אל תחלמי ל-20, שרי ב-10. אבל בסדר, מה שהוא אומר, הוא צודק, מה שהוא אומר, מבחינתי. אם יש לה השתוקקות יתרה, אז ככה אם יש לה השתוקקות יתרה. אבל אם אלה כתחילה בקשה 20, ולא 10, התחילה ב-10, אמרה אני רוצה 20, אמרתי לה, אם את כבר מבקשת 20, בקשי יותר. עכשיו תקשיבי. בוא נסביר את השאלה שלה. השאלה שלה הולכת ככה. בן אדם לפני שהוא עושה פעולה, הוא מדמיין אותה. קורית. לדוגמה, לפני שאתה הולך להכין ארוחת צהריים, אתה בראש מריץ תרחיש, שאני אקח את זה ואת זה ואת זה, אני אראה ככה, ואז אתה הולך ומבצע. סוף מעשה, מחשבה תחילה, אתה קודם כל חושב מה אתה רוצה, ואז אתה הולך ומבצע. עכשיו, לפעמים אתה לא חושב בדיוק, אבל תוך כדי פעולה אתה חושב לפני. יש לך איזה חלקית של שנייה שאתה חושב. נגיד שאתה מתחיל עם מישהי, זאת אומרת, אני עכשיו, נגיד שאתה עוד לא יודע בדיוק מה תגיד לה, אבל תוך כדי שאתה מדבר איתה, יש לך שנייה, אתה אומר, טוב, אני אגיד לכאן, אני אגיד לכאן, משהו. יש לך, שאתה תמיד צריך לתכנן לפני. בין כך ובין כך ובין כך, אם בן אדם יושב עם עצמו, ומתכנן לפרטי פרטים, איך הוא מצליח להגיע בנקודה X, נקודה Y, לפרטי פרטים בלי לפספס שום דבר בדרך, אחר כך הוא הולך ועושה את זה, הוא בטוח מגיע. אם בהנחה שהתכנון שלו היה טוען את האפשרויות שלו. אבל היא שואלת שלה, היא אומרת איך בן אדם יכול לתכנן, אבל להשיג את המטרה, בלי לבצע בפועל. היא אומרת, איך אני יכולה לתכנן? את אומרת, את תכננת איך להרוויח 10,000 דרווח? עכשיו את שואלת שאלה כזאת, איך אני יכולה לתכנן בלי שאני צריכה לעשות את זה? זה בעצם מהות השאלה. עכשיו, לשם את הוסיפי כל מספר שאת רוצה, 20, 30, 40, 300, בסדר? תבנת את השאלה שלך? לגמרי. מה מהות השאלה? איך אני יכולה לתכנן בלי לבצע את זה בפועל? שגורם אחר יבצע את זה עבורי. לא אכפת לך מי יבצע את זה. שזה יתבצע, אל תחליטי מי צריך לבצע. שזה יתבצע, בלי שאת תצטרכי לבצע. מעצמו. מה התשובה לשאלה הזאת? את צריכה לחזור לנוסחה הכלל הראשונה. מה הנוסחה הראשונה? באמת, תדמייני לפרטי פרטים. תכף תשאלי עוד שאלה, אתם עושים תשובה, אבל תרצי. מה הנוסחה אומרת? תדמייני לפרטי פרטים את הדבר קורה, ואז שתבצעי אותו יקרה. אז אני אומר, תלכי עוד אחד אחורה. תדמייני לפרטי פרטים את הדבר קורה, והוא יקרה. אבל במקום לדמיין את עצמך, הולכת לה, במקום להתאמץ לדמיין איך אני הולכת לעבוד ומשיגה 10,000, תנסי לדמיין איך אני משיגה את הכסף בלי לעבוד. את כאילו עד היום מתמקדת בלדמיין איך את הולכת לעבוד ומשיגה את הכסף, ובאמת דמיינת, הלכת והשגת. אני אומר, מעכשיו תעשי תרגילי דמיון חדשים, תנסי להיכנס בדמיון איך אני משיגה את הכסף בלי לעבוד.
אומרת, עד היום, הסיבה שאת לא מצליחה להשיג את מה שאת רוצה בלי לעבוד, זה כי את מדמיינת שאת עובדת. זה בדיוק מה שאמרתי, את מתקמצנת שאת מדמיינת. את כבר שואלת לדמיין, מדמיינת עצמך מזיעה, ואומרת, טוב, איך אני יכולה להשיג בלי להזיעה? מה אני אומר? בשעת דמיון שלך, שבי תדמייני לפרטי פרטים, ואת צריך להתאמץ קצת, להפעיל את הדמיון, להיות יותר יצירתי, איך אני מצליחה להשיג את מה שאני רוצה, בלי שאני צריכה ללכת לעבוד. קשה לי. רגע, רן? קשה לך לדמיין את זה. זה הפעולות, זה קשה לי. רגע, קודם כל באתי להגיד שהבעיה אצלך היא לא בזה שאת צריכה לבצע את מה שאת מדמיינת, אלא בזה שאת לא מדמיינת מספיק טוב. אין לך חוש דמיון מספיק ופותח. הסיבה שאת צריכה לקום בבוקר לעבוד, זה בגלל שאין לך דמיון מפותח מספיק. אם היה לך דמיון יותר מפותח, היית מדמיינת שהכסף מגיע עד אלייך הביתה בלי לעבוד, ואם היית מצליחה לדמיין את זה, זה גם היה קורה. לדמיין את זה בצורה שנראית לך הגיונית, לא לדמיין משהו שאת לא מאמינה לעצמך. כמו שאת חולמת חלום בלילה. זה ממשי, נכון? את נוגעת בזה. להיכנס לעשות לעצמך דמיון מודרך, את ממש מדמיינת את הכסף אצלך בכיס, בלי שאת צריכה ללכת להביא אותו בבנק. איך אתה מסביר לך? אתה בונה את זה. גם אתה שלך בא בדמיון. לא, אין לי בא בדמיון, כי ביצעתי. בלי ללכת להביא אותו. אני התכוונתי כל כך טוב להביא איזשהו משהו, והוא לא בא במקרה. אבל היית צריך להתאמץ. סתם אם יש את הסימן שאלה, אתה לא מספיק להתאמץ. לא, אני אמרתי לה, את לא מספיק מדמיינת טוב. אני רוצה שאת תבואי ותגידי לי, תקשיב, דמיינתי ב-100% שאני מקבלת את הכסף בלי להתאמץ, והייתי חייבת להתאמץ. אין כזה. הבעיה היא בדמיון, לא בפעולה. הפעולות לא עוזרות הרבה. הדמיון שלך צריך לשדרג אותו. עכשיו, השאלה נשאלת, איך אפשר לדמיין שהכסף יבוא בלי לעבוד עבורו? נכון? איך לדמיין כזה דבר? קודם כל, תתחיל לקרוא לדמיין. תתחילה כבר, כמה תחילה לדמיין? יפה, אבל יש ציטוט ברבי נחמן שאומר, ועמדו זרים וראו צמחם וכו' וכו'. רבי נחמן אומר שכל מה שאתה צריך קורה מעצמו, וזה יקרה לעתיד לבוא, שעבר משיח. מסקנה מה צריכה לעשות, לדמיין שעבר משיח, ואז זה יקרה מעצמו מה שצריך. סתם. זה בא להגיד שאם אין לך מספיק שכל, אז יהיה לך מספיק חוש דמיון. כי מה שמגביל אותך זה לא שאין לך שכל. אין לך מספיק אמונה בעצמך, אין לך מספיק דמיון. אם היית מדמיינת יותר ומאמינה יותר שזה יכול לבוא בלי להתאמץ, אז היית מקבל את זה בלי להתאמץ. אבל מה לעשות שאת חולה במחלת השכל, השכל שלך מגביל לך את הדמיון והאמונה, אז בגלל שאת חכמה, את כל כך חכמה, שאת לא מצליחה להבין שהכסף מגיע לך בלי להתאמץ. אז בגלל שאת מאמינה לשכל שלך, והשכל שלך אומר לך, תקשיבי, אי אפשר לבח כסף בלי לעבוד. אוקיי, תסבלי. אבל אם היית אומרת, אני לא מאמינה לשכל הזה, ואני עכשיו אתאמץ ויחשוב ככה, איך אני מרוויחה את הכסף בלי לעבוד, ותפסיקי להיות כל כך חכמה, תתחיל להיות יותר מציאותית, לפי מה שאת רוצה, אז בקיצור, את תשדרגי את רמת הדמיון שלך, ואז גם תשיגי את הכסף בלי לעבוד. מה היא צריכה לדמיין? שהיא במסעדות מפוארות, דברים כאלה? היא צריכה לדמיין שקורה את כל מה שהיא רוצה בלי להתאמץ. מה אתה רוצה שיקרה? רבי נחמן אמר כזה דבר. העולם אומרים, אל תבקש גדולות. תתחיל בקטנות. תשיג קטן, אחר כך יותר גדול. הוא אומר, אני אומר הפוך. תתחיל מראש מהכי גדול. מה אתה עכשיו הולך לאט לאט? מראש תלך לסוף. מה אתה רוצה בסוף? שהכל יהיה כרצונך תמיד. מה אתה רוצה בסוף? שהכל יהיה כרצונך תמיד. מראש שב תתחיל לדמיין כל יום בבוקר איך אני מצליח להגיע למצב שהכל יהיה כרצוני תמיד. למה לך להתחיל בקטן איך אני מקבל קידום במשכורת, איך אני זה. תשקיע את המאמצים שלך, המרכז, המערכת, באיך אני משיג את הכל. למה? כי אם תלך על הגדול אולי תשיג אותו, ואם לא תשיג אותו, בכל מקרה זה לא משנה איפה נתקעת בדרך. כי אם לא תגיע לאיפה שרצית, אתה בכל מקרה עבוד. נגיד שאתה תסיים לתואר הראשון, למזלך הטוב זה למצוא לתואר השני, ותיכנס לאיזו עבודה, ותהיה מנכ"ל בנק.
עדיין הרי לך בעיות, נכון? איך אני יודע? כי אתה עדיין צריך ללכת לרב, שיזרוק לך נרות. זאת אומרת, בכל מקרה אתה בבעיות. אני צריך לדמיין את עצמי, חוטף צרות ומחייך תוך כדי. יפה. מה אתה רוצה? מה הטופ לבר של מה שאתה יכול להשיג? שתמיד הכל טוב לך, נכון? אמת? כן. אז מראש, תדמיין אם זה קורה. אני מתפתה אבל, אתה יודע, לדמיין... אבל אם אתה קמצן, אבל אם אתה בחור קמצן, שחושף כל הזמן על עצמך, מדי אתה קמצן לאחרים, קמצן על עצמך, אפילו בחלומות שלך אתה מתקמצן, אתה אומר, טוב, מה בא לי שיהיה לי בחיים? הרבה כסף, קמצן. תגיד, בא לי להיות אלוהים, בא לי שמה שאני רוצה שיקרה, מה אתה מתקמצן, אתה כבר מדמיין, כבר תתחיל לחלום. אז אם תחלום את החלומות הנכונים, אז אתה גם תשיג אותם. צריך לדעת מה לבקש אחרי, בקיצור. בקיצור, אל תתקמצן בחלומות שלך, וכשתרצה את מה שמגיע לך, תקבל אותו. אתה מלך, שבטעות חושב שהוא עבד. אז אתה מתקמצן, ואומר, אני רוצה עליו המשכורת. אבל אם אתה תגיד, אני מלך, רוצה לחזור להיות מלך, בשנייה שתרצה את מה שאתה באמת רוצה, תקבל אותו. אם תבדוק מה אתה הכי רוצה, אם תבדוק מה אתה הכי רוצה בעולם, ותגיד, זה מה שאני רוצה לקבל, תקבל אותו. אבל אם אתה תתקמצם ותגיד, לא, אין מצב שאני אקבל את זה, בוא נבקש פחות, אז לא תקבל אותו. למה? כי המציאות מרחמת עליך, אומרת, חבל לתקוע אותו באמצע דרך. בוא נראה שהוא יחכה אם הוא באמת רוצה, ואז ניתן לזה. לא שאתה בת שהוא מאסס? כן, יש לו ספק, לא. הוא לא מאמין שהוא ישיג את מה שהוא הכי רוצה. מה אתה הכי רוצה? לוקחת לנו מה של כוס מים, אני רוצה כוס מים, אני רוצה כוס מים, אני רוצה כוס מים, מה זאת אומרת, שאין לי ספק? רגע, אבל בדמיון זה כמו חלום, ואמרנו שאי אפשר... אתה צריך לבדוק, מה אני הכי רוצה שיקרה? הכוס מים זה באמת מה שאתה רוצה? אם זה מה שאתה רוצה, אז למה היא לא מספקת אותך? כי אחרי שנייה ששתית אותה, אתה כבר רוצה משהו אחר. זה יכול להיות אחרי שאני אשים את הדבר הזה... שב עם עצמך, תחפש מה אני רוצה שיהיה. תשובה, שהכל יהיה כרצוני תמיד, תתחיל להשקיע שם. במקום ללכת סחור סחור, אני רוצה שהדולר יהיה לא ירד, אני רוצה שכל מה שקורה, אני רוצה כל מה שרוצה, אני קורא. כל מה שאני רוצה. לך לסוף. אתה לא אוכל כמה דולר, אני מדבר על העיקרון. לך לסוף הדרך. מה בסוף אתה רוצה? שכל מה שאתה רוצה יקרה. תתחיל להשקיע פיתוח טכנולוגיה, שמה שאתה רוצה קורה, מה שקורה אתה רוצה. זה תמקד שם. מה זה משנה סחור סחור? ככל שתפתח את זה יותר, תתקדם יותר. זה לא משנה עכשיו איך צוער לזה בסוף.